יש לי חדר משלי, ובחדר יש אור. זה כרגע לא אני, או אני בשחור. זה נמשך כמעט שבוע, או כבר כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע, זה עמוק בפנים. וואלה, הייתה מסירות פצצה, הפסדת. לא נורא, פעם הבאה אני אבוא. הייתי חייבת לסיים איזה עבודה. אין פעם הבאה, סיימנו. את לא קולטת? אני לא מאמינה שבאמת סיימנו. תתחילי להאמין. רק עם 12 שנים, אני באמת לא מעכלת. האמת שגם אני לא. בלי קשר, שתדעי שבאמת התבאסתי שלא הגעת למסיבה. אני יודעת. אבל יש עוד משהו, נועם. אני רציתי לספר לך משהו כבר הרבה זמן, אבל אני לא הייתי בטוח אם... אני כאילו... אומייל, יובל! מה קרה? אני לא מאמינה, עבודה שלי, אני לא מאמינה שזה קורה לי! נועם, רגע, תנשמי. מה יש עם העבודה? גד, המורה לכימיה הוא... רגע, חכה, אני אקריא לך. נועם, תקשיבי, לא הגשת את העבודה האחרונה, את יודעת מה ההשלכות של זה? אם זה לא אצלי במשרד עד 7 בבוקר אין לך בגרות. מה אני אמורה לעשות עכשיו, יובל? למה הוא מדבר אלייך ככה? לא הבנתי. מה זה משנה איך הוא מדבר אליי? מה אני עושה עם העבודה עכשיו? נועם, 200 פעם בדקת שהעבודה מוכנה. עשית אותה, לא? זה בדוק אי הבנה. כן, אבל זה לא משנה, הוא אמר שלא עשיתי את זה. מה אני אמורה לעשות עכשיו? נועם, תרגי, תהי איתי, הכל בסדר. יש לי רעיון. מה אם העבודה תהיה אצלו במשרד עד מחר בבוקר? מה? איך בדיוק? תהי מוכנה עוד 10 דקות עם העבודה. אני בא לאסוף אותך. מה זאת אומרת? אל תדאגי. מה זאת אומרת אל תדאגי? חיים, נרסו לי החיים, אתה מבין את זה? נועם, פשוט תקשיבי לי. טוב, נו, עוד כמה זמן להיות מוכנה? רבע שעה אני אצלך. טוב, ביי. אפילו בימים קשים. יש לי חדר משלי, ובו כמה כל זה יימשך, כמה שמוכר. בינתיים זה שבוע או כבר כמה ימים. נועם, אני רואה שהשקעת. יובל, אין לי זמן לזה עכשיו. מה התוכנית? פתרון מהר. טוב, סבבה. מוכנה לשמוע את הרעיון שלי? נו, כן, מה? אבל לפני שאת שוללת, את אמרת שאת צריכה את העבודה הזאת בבית ספר ב7 בבוקר. לא לשלול. לא, כבר. פורצים לבית ספר. מה? לא. בואי, אתה לא נורמלי. לא, אתה לא נורמלי. טוב, התוכניות שלך בכלא, אני אגמור בכלא. אתה באמת, אתה דפוק, אתה לא נורמלי. את לא נורמלית. בואי לפה. לא יתפסו אותנו, תסמכי עליי. לא יודעת, אתה בטוח? אני ארוג אותך אם לא. הכל יהיה בסדר. אני שומר עליך. נועם, את יכולה ללכת לבדוק שנייה אם השער פתוח, אני רוצה לסדר פה כמה דברים? סבבה.
עושה פה 10 לילה? בואי לפה מהר! יובל? מה, יש פה עוד אחד? יובל, נו בוא כבר, יש פה עוד מישהו! את באה איתי! את באה איתי! נגעת לי החיים! אני הולכת לכלא! אני פה. מה, יש לה זאת קוקו? אתה אולי לא תאמין לי כי זה נשמע קצת מוזר, אבל היא איבדה את החתול שלה, אנחנו באנו לחפש אותו. היא גם על כדורים. אתה משקר אותי, אה? נראה לך? אני אשקר אותך? מסתכלת עליי. מה אומר חבר, נכון? נשק יש. לא. בלעד 5 דקות חתול חפש. וואי, בקושי התחמקנו מזה. אבל באמת יובל, חתול, עוד שנייה הם תעשו אותנו. אני לא מבין, את לא מעריכה את הכישורי חרטוט שלי? זה עבד, נכון? גם זה בנס. אני בחור מלא ניסים. בוא לגל, בואי, מצאתי אותו. תסתכלי עליי, מה אומר חבר, נכון? נו, מהר, שימי את העבודה כבר. מה זה? מה אתם עושים פה? היית מאמין לי אם הייתי אומר לך שאיבדתי פה את החתול שלי? ניסיון יפה. אתם יכולים להגיד לי באמת מה אתם עושים פה? מה אנחנו עושים פה? מה אתה עושה פה? זה ממש, אבל ממש לא עניינכם מה אני עושה פה. שכחתי את הארנק. נועם? גד, תקשיב, אני ממש מצטערת. באנו לפה כי רציתי לשים את העבודה שלי, שתוכל לבדוק אותה עד מחר, שאני גם יכול לסיים את י"ב. לא הבנתי, אבל בדקתי כבר את העבודה שלך. מה? אבל אתה כתבת לי שלא, ואני חשבתי רק שנייה, תני לי לבדוק. אני חושב שדווקא קיבלה ציון גבוה. בבקשה. וואו, אני חושב שאני יודע מה קרה. התבלבלתי בינך לבין נועה ישראל. הורדת לי על הכרומטוגרפיה? הייתה שם עשיסה ברמה מאוד גבוהה! אתה אמרת לנו בכיתה לכתוב את זה! נועם! גד, תודה רבה. אנחנו נלך הביתה עכשיו. איזה מטומטמת! ידעתי שהתחלנו את התשובה בכל 14! גם בראש! וואי, אני לא מאמינה לעצמי. כמה מטומטמת אני יכולה להיות. איזה מפגרת. מה זה ההתנהגות הזאת? הוא בטח לא סובל אותי. אני יכולה להבין אותו. הוא דווקא חמוד שהוא ככה איתי. הוא נורא מצחיק. הוא גם דואג לי כל הזמן. וואי, וגם המורה הזה, מה הוא נותן לי 95? אוף. מה, אני צריכה להגיד לו משהו? נו, תודי שנהנית הלילה. יאללה, נו, את נהנית. די, נו, יובל, אתה מכיר אותי, אתה יודע שאני פחות מתחברת לדברים האלה, אבל... וואי, אתה בטח חושב שאני משוגעת. אני לא חושב, אני בטוח. אבל אני אוהב את זה. זה בסדר לך?
בגלל זה התקשרת אליי היום? You know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. The river running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.